אני חושבת שהמגמה הכי חשובה בעולם המוביל זה להבין שמוביליטי זה לא פיתוח אפליקציה אחת או הכנסת אייפדים לארגון. להפוך אנטרפרייז למובילי זה אומר לחבר את כל הרכיבים, כל התהליכים וכל האנשים לתהליך מובילי אחד ולהיות מסוגל להביא ערך אמיתי ברגע חשוב נתון אחד בודד. וזה אומר לחבר, להפוך את המסעות, מוצרים, תהליכים, מערכות ואנשים למובילים. לדעתי, ארגונים צריכים להבין שמדובר בתקציבי ענק, מדובר בהמון המון עשייה, מדובר לא רק במערכות החדשות, המערכות הליבה של ארגונים קריטיות להצלחת הפיכת הארגון למובייל. אז החוכמה היא לקחת מערכות ליבה, המערכות הטרנזקציות, לעטוף אותם בעולם החדש, ב-engagement system, למצוא לזה איזה מנוע חוקה חכם וללכת קדימה. ככל ש-IT יצטרף למשחק הזה מהר יותר, ככה סיכוי ההצלחה שלו לשרוד טוב יותר. בעולם המובייל אנחנו רואים יותר ויותר אימוץ של אפליקציות פנים ארגוניות לשימוש פנים ארגוני בארגונים. אנחנו רואים העברה של תהליכים עסקיים מהתהליכים המסורתיים ושימוש במחשוב הישן לכיוון הטאבלטים, לכיוון הטלפונים. אנחנו רואים שיותר ויותר פונקציות ארגוניות מתחילות להשתמש בזה בתור משאב המחשוב המרכזי, אנשי מחירות, שימוש בקטלוגים ואמצעים כאלה נוספים. ההתפתחות הראשונה היא שכבר קיימים אמצעים להגנה מלאה, לפחות לדעתנו מספקת לנושא המידע על גבי המכשירים החכמים. יש עדיין סוגיות לא פשוטות, הסוגיות האלה מתחברות תמיד לעניין הפרטיות, לנושא של השימושים של המשתמש עצמו שאינם תמיד בשליטת הארגון, וכמובן לסוגיה המרכזית שכל הפעילות הזו היא מחוץ לדומיין הארגוני. אבל אני מניח שארגונים מתחילים ללמוד את הנושא הזה ומתחילים להבין שיש מקום לאופטימיות, ואנחנו מתחילים להיות די רגועים בפינה הזו. אחד הדברים שאנחנו רואים זה שארגונים מבינים שלא מספיק לפתח אפליקציות, אלא גם אפליקציות צריכות להיות אפליקציות טובות, כדי שהם יאפשרו למשתמשי האפליקציות, בין אם זה עובדים או לקוחות של הארגונים, לעשות את מה שהם צריכים, להיות הרבה יותר יעילים, להשתמש בשירותים הארגוניים בצורה יותר טובה. כמו כן, ארגונים מבינים שאפליקציה טובה מקדמת את המותג שלהם ומאפשרת ממש טרנספורמציה עסקית של העסק, של הדרך שבה הם עובדים עם לקוחות. מה ש-IBM נותנת זה פלטפורמת מובייל שמאפשרת לפתח את האפליקציות בצורה הרבה יותר יעילה, להפוך את האפליקציות לפרסונליות, כך שהשימוש באפליקציה יהיה הרבה יותר יעיל, הרבה יותר בטוח, מה שמגדיל את האמון שיש של הלקוח, של המשתמש בארגון. אנחנו מסתכלים בעצם על הלקוחות העסקיים שלנו, של ה-IBM, והמהפכה שהמובייל עושה בעצם בשוק, ועוזרים להם לעבור ולחשוב מחדש על התהליכים העסקיים, בין אם זה ביניהם, בין הארגונים והלקוחות, או בין הארגונים והעובדים שלהם. טכנולוגיות שאנחנו מסתכלים, והמהפכה הבאה בעצם שהיא כבר בפתח, זה מחשוב לביש. כמו שאנחנו רואים בעצם, יש המון devices שאנחנו מתחילים להשתמש בנוסף למובייל פון. הסמארטפון יהיה חלק מזה, אבל כשאנחנו מסתכלים קדימה, אנחנו רואים שבעצם יהיה לנו אינטראקציה עם כל העולם הדיגיטלי דרך אוסף של devices, חלקם אנחנו לובשים על עצמנו, יהיו שעונים, יהיו משקפיים, יהיו עוד כל מיני devices, ובעצם כל המכשירים האלה צריכים לעבוד ביחד. והאפליקציה לא רצה יותר רק על device אחד, על המובייל פון, שגם ככה זה כבר לא דבר כל כך קל, כמו שעמית הזכיר. בעצם זה צריך להתחבר למערכות האנטרפרייז. עכשיו יש שכבה נוספת בעצם, והאפליקציה בעצם מבוזרת על מספר devices, כולל על המכשיר המובילי. ביחד הם צריכים לעזור לנו בעצם להגשים את המשימות שלנו, התוצאות העסקיות. היום אני הולכת לדבר על טיפים לבניית אסטרטגיה של הארגון למעבר למובייל. המפתח להצלחה של הארגון הוא בניית אסטרטגיה שתהיה גם יציבה, שתחזיק לאורך השנים, וגם שתהיה מספיק גמישה שתוכל לתמוך בטרנדים שמשתנים לאורך השנים. אני מחברת זוזנאו, אנחנו מפתחים פלטפורמה שמאפשרת מעבר של אפליקציות ווב לעולם המובייל. טלדור היא חברת ההפצה של זוזנאו בישראל.